שמנו בד למכנס הספורטיבי, שמנו אמרה על אמרה, שישב לי במדויק. לוקחת את הגזרה של המכנסיים, מניחה אותם. אוקיי, ועכשיו מה שאני עושה זה החוט הישר שלי. אני מודדת את החוט הישר כדי שבעצם כשאני אתפור את המכנס שהתפרים ייצאו מדויקים בצדדים ובאזור של המפסעה. בגלל זה חשוב מאוד בעצם לבדוק את החוט ישר ולהניח את הגזרה על החוט ישר. אוקיי, אני לוקחת, מסתכלת כמה יש לי. יש לי 19. שמה סיכה ודואגת שיהיה לי 19 לאורך כל המכנס עצמו. שמה מסביב. Okay. אותו דבר אני עושה בשני. מודדת, יש לי 53.5. אנחנו קיפלנו את הבד אמרה על אמרה, okay. הנחנו את הגזרה של המכנסיים הספורטיביות. מה שחשוב זה למדוד פה את החוט הישר. אני באה לקו של החוט הישר, מודדת עד לאמרה שלי, יש לי 49, ולאורך כל הדרך אני מודדת שיש לי 49 ושמה את הסיכות שלי. אחרי ששמתי בחוט הישר, אני שמה כמובן מסביב. עוברת לחלק הקדמי, אותו הדבר. מהחוט הישר שלי מודדת, יצא לי 20. אני דואגת שלאורך כל הדרך יש לי 20. ואז אני שמה את הסיכות וגוזרת את הבד מסביב. הנחנו את הגזרה על הבד, שמרנו על החוט ישר, ועכשיו גוזרים. פה גזרנו את המכנסיים הספורטיביות. אחרי שסיימנו לגזור, הדבר הראשון שאנחנו עושים, אנחנו פה נחבר את המפסעות. זה קודם נעשה אוברלוק הכל מסביב, לכל חתיכה בנפרד. ואחרי זה אנחנו נחבר את המכנסיים במפסעות עצמם. אנחנו יכולים כרגע להוציא את הסיכות מהגזרה. תוציא אותה. ואז נלך למכונה של האוברלוק ונעשה אוברלוק מסביב להכל. המכנסיים הספורטיביות שגזרנו אותם. עשינו אוברלוק מסביב. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו שמים ימין על ימין, שזה נקרא יפה על יפה, ואנחנו תופרים את המפסעה. אוקיי? חיזוק בהתחלה, חיזוק בסוף, אותו דבר בקדמי ובאחורי. שמה את הסיכות, מניחה את זה אחד על השני. צריך לסמן לי לסנטימטר, לא? ולסמן עדיף, לסמן סנטימטר, ככה זה יצא לך תפירה נקייה. אוקיי,
מסמנת סנטימטר והולכת לתפור למקום. אותו דבר בחלק הקדמי. עכשיו אנחנו מסמנים סנטימטר מהשוליים של הבד, ככה שהתפר יצא יפה, ישר ונקי. הסימון נכנס בתוך החריץ של הרגל ואז אפשר לשמור על התפירה יפה ונקייה. אחרי שתפרנו את המפסעות שמים את הקדמי על הגב יפה על יפה, מחברים את המפסעה למטה ומחברים את השתי צדדים של הרגל בחלק הפנימי ואז מסמנים סנטימטר תפר. תופרים מהמפסע למטה קודם בצד אחד אחר כך בצד השני. אוקיי, תפרנו את החלק הפנימי של נכנס כאן ופה. עכשיו אנחנו נשים סיכות ונתפור את הצדדים גם כאן וגם בצד השני. אנחנו באזור המותניים. המכנס גמרנו לתפור אותו, הגענו למצב שאנחנו צריכים להשחיל את הגומי. אנחנו באזור של המותניים, הגומי שאנחנו נשתמש הוא 3 סנטימטר. אנחנו ניקח עוד 0.5 סנטימטר כספר ונסמן 3.5 ונוסיף לו עוד סנטימטר לתפר שלי. בעצם הקיפול הסופי שלי הוא יהיה סנטימטר הנוספים. ככה אני בעצם מסמנת מסביב להכל. ואז אני מסמנת מסביב. ואז בעיקרון כשאני תופרת אני מקפלת את זה בצורה כזאת על הסימון שלי ואני תופרת פה את הסיכות. ואני תופרת כאן, משאירה לי חתיכה פתוחה כדי להשחיל את הגומי עצמו. ככה הכל מסביב. אוקיי, אנחנו מתחילים לתפור. תופרים על בסדר. תופרים על האוברלוק. הכל מסביב. ככה נוצר מסילה שבתוכה אחרי שאנחנו משאירים 5 סנטימטר פתוח, נשחיל את הגומי. אוקיי, אנחנו מתחילים לתפור. תופרים מעל
אוברלוק. זאת תהיה המסילה שבתוכה אנחנו מכניסים את הגומי. תופרים הכל מסביב ומשאירים איזה 5-8 סנטימטר פתוחים כדי שנוכל להשחיל את הגומי. אוקיי, זה המכנס הספורטיבי שלי. אני תפרתי מסביב את המיקום שאני צריכה להכניס את הגומי שלי. אני שמה סיכת ביטחון בקצה של הגומי. השארנו פה חתיכה שהיא פתוחה כדי שאני אוכל להשחיל את הגומי עצמו. כן? אני מכניסה בצורה כזאת, ואז לאט לאט אני מעבירה את הגומי מסביב. עם היד שמאל את הסיכה ככה שיכולים למשוך, להיזהר מלא להפסיד את הקצה השני של הגומי, בגלל שהגומי יותר קטן מהסיבור של המכנס. אנחנו בעצם במכנס הוא מתכווץ במכנס הספורטיבי. כשאנחנו בעצם עשינו אותו, אנחנו עשינו לפי היקף ירחיים, ואז הגומי בעצם מצמצם לי את זה להיקף של המותניים שלי, מה שאני צריכה. אני עושה עכשיו, אני תופסת את שתי הקצוות, אני שמה אותם אחד על השני, ואז עושה תפר שכמה פעמים כדי שבעצם יהיה לי תפר חזק לגבול. זה בעצם המקום שהשארנו פתוח להשחלה של הגומי. אוקיי, אנחנו סגרנו אותו, ועכשיו אנחנו בעצם מרכזים ומצמצמים את הקיבוצים שיהיו שווים בכל המכנס עצמו. עכשיו, כדי שבעצם הגומי לא יסתובב לי, מה שאני עושה, בין הארבע תפרים שיש לי במכנסיים, אני עושה תפר בצד היפה של המכנס, כדי שהגומי לא יסתובב. בצורה כזאת.